אז למה בכלל אנחנו צריכים קורס בנייה והטסה? כשאני נכנסתי לתחום ה-FPV, עשיתי כל כך הרבה טעויות, כל מה שאפשרי. אני ראיתי מלא סרטוני יוטיוב באנגלית, וזה רק עשה לי בלגן, ולא תמיד מצאתי את מה שאני צריך. עשיתי רשימת קניות שהייתי בטוח שאני מביא את מה שאני צריך, בסוף זה גם לא כיסה את מה שאני צריך, חלק נזרק לפח, וגם הייתי צריך להוסיף על זה דברים. אני התייעצתי עם מלא אנשים, מלא חברים הכרתי. אני פניתי אליהם, דיברתי איתם, חפרתי אליהם, אבל בסופו של דבר לא באמת הייתי יכול לעשות שום דבר בעצמי. תמיד הייתי תלוי במישהו, וגם לא תמיד יכלו לעזור לי לפי הדברים שהייתי צריך. עברתי באמת הרבה קשיים בכניסה לתחום. כאלה מישהו חסר ידע וחסר ניסיון. אבל באמת יכלתי לפתור את כל הדברים האלה אם היה לי קצת יותר ידע, קצת מישהו שיכווין אותי שלב אחר שלב, שיראה לי מה הדברים שאני צריך לעשות. כל כך הרבה דברים הייתי יכול למנוע. הייתי יכול למנוע ריסוקים, רכישות, כסף שהתבזבז על מלא דברים וזמן יקר שרק עיכב אותי. הייתי יכול להטיס יותר, ליהנות יותר. בסופו של דבר לא היה לי את מה שהייתי צריך, ובגלל זה היום יוצא הקורס הזה. הקורס שמכסה בעצם את כל הפינות, משיעור ראשון עד האחרון, בעברית, מקצועי, שוטף, נקי, מיוחד לכל אחד גם בלי ניסיון. כל מה שצריך זה רק להיכנס, והקורס ידריך אותך את כל החלקים מההתחלה ועד שתעלה לאוויר. ממש משלב הרכישה ואת כל השלבים בדרך, אם זה ההגדרות, ההלחמות, כל מה שצריך בתוכנה, עד שכל הרכיבים מסונכרנים וכל הביפים האפשריים יוצאים מהרחפן והוא עולה לאוויר. הוא גבוה.